בריצת בוקר מוקדמת, גל גדות כבר על המסלול, הדוגמנים צועדים במלוא המרץ, אבל לא כולם הם טיפוסים של בוקר. אני גמור, אני מת, אני לא מאמין שקמתי בשעה הזאת, אני לא מאמין. בשונה מתצוגת החורף הקודמת, אז גל מעדה על המסלול, הפעם זה כבר עבר לה בשלום. האורחים, ביניהם סנדי בר, ימית סול, מיכאלה ברקו ועינת צרוף, מצאו עניין אחר להתעסק בו, הרגלי התזונה של הדוגמנית. אני חושב שהיא צריכה לאכול. פשוט היא צריכה להתחיל לאכול. זה הכל. היא בחורה יפה, רק שתאכל. היא מושלמת. מושלמת. היא ברור שהיא מושלמת. היא מושלמת, אבל היא יכולה לאכול. היא אוכלת, אל תדאג לה. היא יכולה לאכול יותר טוב. יש לה מטאבוליזם טוב, אני בטוח. נראה לי שעברה עליה תקופה של הרבה עבודה, את יודעת, כולנו מרזים כשאנחנו עובדים קשה. אני לא חושבת שהיא רזה מדי, אני חושבת, את יודעת, זה מה שטוב. מה, ממש כזה? אז אולי לא ראיתי אותה הרבה זמן. השתגעתם? אם לא הייתי אוכלת, הייתי מתה. הכל בסדר, את יכולה להרגיע את כל המודאגים. מי שיצא בחריפות נגד משקלה של גדות הוא סוכן הדוגמניות לשעבר עדי ברקן. מתי גל גדות באופן טבעי חייכה? מתי? עם משקל כזה אי אפשר לחייך. הבחור שדיבר על זה לא פגש אותי מעולם. אני לא מכירה אותו. ולא מבינה גם מה כל ההתעסקות המיותרת הזאת. אבל הכל בסדר, אני בריאה, אני אוכלת. יש לי אמא פולניה שמאכילה אותי בכפית. אנשים קצת ממהרים והמילה, יש כל מיני מילים שהן קלות מדי על הלשון. אני חושבת אבל שאני לא רזה מדי. זה אין סיכוי.